השבוע אנחנו קוראים את פרשת פנחס, שקינא את קנאת השם צבקות, וכך מתחילה פרשת פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן, מה השכר שהקדוש ברוך הוא נותן לפנחס על הדבר הנפלא שהוא עשה? הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו, ויכפר על בני ישראל. הקדוש ברוך הוא מעניק לו מתנה מדהימה. הוא וכל זרעו יהיו כהנים. וכותב אבן עזרא שכל הכהנים הגדולים שהיו אי פעם, והוא מונה 80 בבית ראשון ו300 בבית שני, כולם מצאצאיו. כמדומני, ככה הוא אומר. כל כהן גדול שאי פעם שרת באיזושהי קדנציה, באיזשהו זמן, בית שני היו מאוד זיופים. ועדיין היו מזרעו, ככה הוא אומר. היה להם קשר, כן? אפילו הזייפנים שבהם. בכל אופן, להיכנס לקודש הקודשים, צריכים זכות אבות. למרות הביוגרפיה המפוקפקת של חלק מהם. קניית הכהונה. כן. זה פרס לא נורמלי. ואגב, סתם ככה, אני מקווה שאתם יודעים, מה זאת אומרת? הוא הרי נכד של אהרון הכהן, אז הוא לא כהן מלידה? למה צריכים להעניק לו כהונה? הוא הרי נולד למשפחת כהנים. אז רש"י כבר אומר שהוא נולד אחרי שהכהונה כבר ניתנה. אז מי שנתמנה להיות כהן בניו כהנים, הוא לא התמנה להיות כהן, ולכן לא הוגדרה לו כהונה. בזכות העבודה שהוא עשה, הקדוש ברוך הוא העניק לו כהונת עולם, לא ולזרעו אחריו. דבר נפלא ביותר. אבל יש כאן באמת שאלה מהותית. הרבי מגיע ושואל שאלה מהותית. הרי בתורה אין סתם. זה לא איזושהי הפקה גרנדיוזית בשביל להרוות את העין. יש כאן משמעויות. אם יש שכר, יש לו משמעות, יש לו קשר למעשה. תגידו, הפרס הזה לא קצת סותר את דיני התורה? מה זאת אומרת פתאום הוא נהיה כהן, וגם בניו נהיים כהנים? הרי ברגע שהקדוש ברוך הוא החליט שכהן ומי שאביו היה כהן, מה פתאום פנחס נהיה כהן? מה זאת אומרת פתאום הוא נהיה כהן? הקדוש ברוך הוא הגדיר בעולם שהעולם ידע על פי תורה. הקדוש ברוך הוא עצמו שומר על מצוות התורה, כך נאמר. מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל. הקדוש ברוך הוא עצמו מקיים תורה ומצוות. אבל זה ישירות שכר ישיר למעשה, כי הם יגבו עליו בגלל אמא שלו. אז הוא רצה להראות שאפילו שאמא שלו היא כזאת, אבא שלו. כן, אבל זה לא קצת... שוב, הכל נפלא, אתה רוצה להיטיב עמו בסדר. אבל יש כללים, הקדוש ברוך הוא קבע כללים בתורה. אם העונש הזה פורץ את גבולות התורה, זה דבר שמצריך הסבר. מה זאת אומרת? יש כללים. הקדוש ברוך הוא לא פורץ אותם אף פעם. מה במעשה של פנחס מתיר לפרוץ את גג תקרת כללי התורה ולהעניק לו כהונה? קידוש השם עצוב. בסדר. אין שכמותו, אין כמותו. ולכן מה? שלמות. הוא עושה מעשה, ולכן מה? קידש את השם, אבל מה זה אומר? לכן אפשר... יוצאים מן הכלל, ולכן מה? צריך להדגיש את זה ולהבהיר את זה. טוב, אתם כרגיל נוגעים בנקודה ואני ארחיב אותה. זה התפקיד בינינו. אתם נוגעים בנקודה ואני קצת מרחיב אותה. בשביל להבין כמה מדהים המעשה של פנחס, כמה הוא יוצא דופן, ואיזה מסירות נפש כפולה יש פה, גם פיזית וגם רוחנית, צריכים קודם כל לתת קצת רקע לסיפור הזה, שנבין מה היה. בלק נורא פוחד מהעם הזה, מהעם הנודד הזה שצועד לו בסיני, הוא מבין שבכללות זה לא ילך, אז הוא מוצא עצה. הוא מוצא עצה שבנות מדיין יפתו את עם ישראל, וכך עם ישראל יידרדר, וזה אגב פעולה נהדרת, באמת רעיון נפלא והצליח לו. בלעם. בלעם, יחד עם בלק. ואז החל העם לזנות. ומשה רבינו התייעץ מה לעשות, מה עושים? הקדוש ברוך הוא מורה למשה רבינו שיהרוג כל מי שבעל מדיינית. אבל איך אומר משה רבינו? איך אפשר? אז הקדוש ברוך הוא עושה דבר מעניין. הוא אומר לו שבאופן פלאי כל חוטא יתגלה. כתוב שהענן לא הצל על מי שחטא עם מדיינית. כי הענן לא מכסה על עובר עבירה. זוכרים מקרה דומה? מלחמת עמלק? כתוב ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. אלו יהודים שהענן פולט אותם החוצה בגלל העבירה שהם עברו, ועמלק מזנב בהם ומכה בהם. כך גם פה.
אותם יהודים שחטאו, הענן מתקפל ולא מצל עליהם, והם מזוהים כחוטאים, ומשה רבינו מצטווה להרוג אותם, הוא ובית דינו, שאגב בנה 70 ומשהו אלף איש. כל אחד מהם מצווה להרוג 2 אנשים כמדומני. אני זוכר 2 או 1, אבל כאן ישנה בעיה. לראשונה, מאז יצאו בני ישראל למצרים, עומדת לפרוץ מלחמת אחים. מי מוכן שסתם יהרגו אותו? אבל למה? חטא העגל, הם לא התנגדו. משה רבינו אסף את בני לוי, הרגו את מי שחטא וזה. לא הייתה שם התנגדות, התארגנות. לא היה מנהיג שקם אמר סליחה, אל תיגע בי. לא היה דבר כזה. פה, במפתיע, קרה משהו מוזר ותקדימי. בני שבט שמעון, שהיו רוב החוטאים ככל הנראה, הגיעו למנהיג שלהם, זמרי בן סלו. אמרו לו, מה קורה? הולכים להרוג אותנו, תעשה משהו. אז הלך אותו זמרי, הלך לכוזבי. אמר לה, תאמרי לי מי את? מה את? היא אמרה לו, אני בת של מלך. ולי אמרו, אני מקשיבה רק למשה רבינו. הוא אמר לה, אני גדול ממשה רבינו. הוא נשיא השבט השלישי, אני נשיא השבט השני, ראובן ושמעון, אני גדול ממנו. לכן תקשיבי לי. ואז אומר המדרש, הוא תפס אותה בבלוריתה, הוא משך אותה למשה רבינו. עמד מול כל העם, התריס ואמר למשה רבינו, משה, זו אסורה או מותרת? אמר לו, משה אסורה. אמר לו, מה אתה אומר, היא אסורה? מי התיר לך את הבת שלי תורה מדיינית? משה רבינו שותק. אין לו תשובה. ההלכה נתעלמה ממנו, והוא לא יודע מה לענות. ואז הולך זמרי, בשביל להביע סולידריות והזדהות עם השבט שלו, שעשו מעשה נכון, עושה את אותו מעשה נבלה. ובכך הוא למעשה נותן להם לגיטימציה להגן על עצמם, כדי שאם משה ובית דינו ינסו להכות בחוטאים, שישיבו מלחמה. ופה נוצר תקדים כזה שלא היה כמוהו. מלחמת אזרחים בתוך עם ישראל במדבר שיכול לגמור אותו. עם ישראל יכל להיגמר בסיפור הזה. משה לא ידע שהוא שואל את השאלה הזאת? תכף נראה. ומשה רבינו נעלם דום. דום! אין לו תשובה. אגב, סתם מבחינה אישית, אתה יכול להבין שפתאום פה הייתה התרסה אישית נגדו. זה כבר לא נגד הקדוש ברוך הוא, זה נגדו. הוא לא ענה. ואז מגיע פנחס. הוא אומר למשה רבינו, תגיד, לא כך לימדת אותנו? כתוב שהבועל ארמית, קנאים פוגעים בו. מי שקנאי פוגע בו. אמר למשה רבינו, מי שקורא את האיגרת, מי שאומר את פסק הדין, שיבצע את העניין הזה, הלך זמרי ועשה מה שעשה. פנחס, סליחה. הלך פנחס ועשה מה שעשה. אבל תקשיבו למשפט מדהים מהגמרא. זה לא יאומן. כי על פניו, איזה יופי, פנחס בא עם באמת כיוון מחשבה נכון, איזה יופי. מסתבר שזה לא כל כך יופי. זה לא כל כך פשוט. תקשיבו מה אומרת הגמרא. סוג של מחט בבלון האידיאלי הזה. אומרת הגמרא כך, מסכת סנהדרין, דף פ"ב, אומרת הגמרא, שאם פירש זמרי והרגו פנחס, נהרג עליו. נהפך זמרי והרגו לפנחס, אין נהרג עליו. אתם מבינים מה זה אומר? זה אומר כך. תארו לכם שפנחס עושה את כל המעשה ונכנס לאוהל של זמרי, וזמרי פורש מאותה גברת, כוזי בצור, ופנחס, כיוון שכבר החל להניף את הרומח, לא מצליח לעצור בעדו, ודוקר את פנחס, את זמרי בן סלו. אומרת הגמרא, היו מוציאים אותו להורג. בית דין של משה רבינו היה פוסק את דינו כרוצח ומוציאים אותו להורג. כי יכול להיות שהוא יתחרט. מצד שני אומרת הגמרא, הרי זמרי לא היה אדם פשוט, הוא היה נשיא שבט וגם גברתן גדול ואמיץ. אז רוח, אומרת הגמרא, אם זמרי היה מקדים את פנחס ורואה אותו נכנס לאוהל, מתרומם ועורף את ראשו, מה דינו? שום דבר, הקם להורגך, השכם להורגו. הרי אין הלכה של קנאים פוגעים בו. זאת אומרת, זמרי מסר את נפשו, ולא בקטע של יאללה תעשה מה שאתה רוצה. הוא הלך כאן בתפר נורא דק. הוא יחד פנחס, אני לא יודע, זמרי, פנחס, הכל מזולבל היום חברים יקרים. בסוף כולנו יהודים. פנחס מוסר את נפשו בתפר נורא דק, הוא יכל להירצח, הוא יכל למות בגלל המעשה הזה, הוא מסר את נפשו, אבל לא סתם מסר את נפשו. הוא מסר את נפשו באופן כזה שגם המעשה שלו יכל להפעיל אותו. זאת אומרת, לא היה ברור לו שהמעשה הזה ייגמר טוב, אפילו על פי ההלכה.
אבל כשקנאת השם עולה בך, אתה לא עושה את כל החשבונות האלה. תכף נגיע לזה. אבל מי אמר לך שהתורה רוצה בזה? שנייה אחת. זאת אומרת, הוא יודע שעל פי תורה הוא יכול למות שם. אם אדם הולך בידיעה שעל פי תורה הוא צריך להרוג וזה בסדר, אוקיי. פה לא, הוא יודע שעל פי תורה יש פתח להרוג אותו פעמיים. והוא לא עושה חשבון. וזה כבר מעשה מעורר השתאות. אגב, אתם יודעים שהרי כתוב שנעשו לו 10 ניסים לפנחס. בין היתר שזמרי לא יכל לדבר, כי אחרת הוא היה מזיק עזרה. שבני השבט של זמרי לא הצליחו למנוע את זה בעדו. זאת אומרת, פנחס נכנס למצב שעל פי דרך הטבע הוא היה אמור לחזור בארון ולא בחתיכה אחת. אם אתה... תחשבו על הסיטואציה. מעשה זמרי היה מול משה בדיוק, זה לא היה בזה. הכל בסדר, אבל... זה היה בפרהסיה. אין בעיה, אבל... גם שבט שמונה היה מסביב. הכל בסדר. זה היה הנס הגדול. ועדיין כוזבי וזמרי בתוך האוהל לבד. פנחס יוצא לאחד השבטים הכי אלימים. עכשיו שוב, כשאדם מוסר את נפשו, אתם יודעים, איפה אדם מוסר את נפשו? כשהוא יודע שהמעשה שהוא יעשה יביא תועלת. הוא האיש יוצא לדרך, כשרוב הסיכויים גם הוא לא עושה את המעשה, הוא לא מצליח בכלל, וגם הוא עצמו כנראה מת. אז מה? אז לאיפה אתה הולך? איפה החשבון? אדם מוסר את נפשו כשהוא יודע שיהיה תועלת. מה תועלת? ירגו אותך בדרך פעמיים. הוא לא עושה חשבון. הוא אפילו לא עושה חשבון האם הוא יצליח לעשות את המעשה. וזו מסירות נפש קצת חריגה. אבל גם שמעתי פירוש יפה שלמה הסיפור הזה מסופר בשני חלקים. הרי חלק היה בפרשת בלק, והחלק השני בפרשת פנחס. כדי שנחשוב פעמיים, האם הוא באמת עשה את המעשה הנכון. גם לזה נגיע. אבל לפני זה, תגידו לי, אוקיי, פנחס כל הכבוד לו מסר את גופו, היה מוכן למות. בסדר, ועדיין, אדם שמרגיש שהנשמה שלו זועקת קנאות, לא יעשה מעשה כזה. מסתבר שישנו פה עוד אלמנט. גם את הרוחניות שלו מסר פנחס, לא רק את הגוף שלו. תקשיבו מה אומרת הגמרא, ירושלמי. פנחס, זה מדהים לשמוע את זה. פנחס אומרת הגמרא שלא ברצון חכמים עשה. כל רבני הדור יקמו את האף. אמרו, לא מתאים, איזה מין מעשה, זה לא שייך. ועד כדי כך, אמר רבי בן פזי, ביקשו לנדותו. הם רצו להחרים אותו. אתם יודעים מה קורה לאדם שמחרימים אותו, רבנים על פי תורה? בפעם דיברנו על כך. אדם שמוחרם למטה על פי תורה, הוא גם מוחרם למעלה על פי תורה. זה לא משחק. אומרת הגמרא, אילולי שקפצה עליו רוח הקודש ואמרה, והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם. פנחס מסר את הגוף שלו, הוא מסר את הרוח שלו, הוא מסר את עולם הבא שלו. הוא הניח את הכל בצד והלך לקנא את קינת השם צבקות. ואם נסכם את זה במשפט אחד, פנחס פרס את המסגרת. פנחס לא פעל על פי שום כלל הגיוני, לא תורני ולא מחשבתי. כיוון שהוא פעל בצורה הזו, גם הפרס שהוא קיבל, המתנה שהוא קיבל, פרצה כל גבול. ויש לזה יסוד. כי אתם יודעים הרי שכתוב שיש 3 קשרים שקשורים זה בזה. ישראל, הקדוש ברוך הוא והתורה. אבל מי קשור יותר? ישראל או התורה? על פי רוב יהודי לומד תורה בשביל להתחבר לקדוש ברוך הוא. אבל כתוב שיהודי בעצם נשמתו גבוה מהתורה. בעצם נשמתו, בדרגת היחידה, בה הוא אחד עם הבורא, הוא אחד עם הבורא, אין שום מתווכים, לא צריכים שום גורם שלישי. הוא אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שפנחס גילה. את הנקודה הזו שלא מכירה בשום מסגרת. ולכן הפרס והשכר היה מעל לכל מסגרת, למעלה מכל כלל. אתה תהיה כהן, אתה תהיה עבדי הנאמן. למה? כי אתה קשור אליי. בלי שום חשבון. היא החשבון שהוא עשה. מה? זה בריתי שלום. שלום זה שם שהקדוש ברוך הוא שבשלמות. הנה אומר לנו רוני, בריתי שלום זה שלום, שלמות. אתם מבינים? זה לא סתם מעשה. זה מעשה שחורג מכל כלל גם רוחני. אתם יודעים, זה מדהים. יש גמרא, מסכת כתובות. יש שם סיפור מדהים. רגע, אולי זה מהביטחון של באמצע שידור חי. אנו מתנצלים לקהל הצופים. בכל מקרה, אני נזכר בסיפור, אתם יודעים, פעם שמעתי סיפור ידוע על 2 חסידים שנסעו בערב ראש השנה לבעל התניא. נדמה לי שזה היה לבעל התניא. אבל השמש החלה לשקוע. והייתה להם דילמה. אז אחד החסידים אמר, אני יורד מהעגלה. למה? החג תכף נכנס.
השני אמר, רגע אחד, נסיעה על קרון זה עבירה דרבנן. תקיעות זה מצווה דאורייתא. אני רוצה לשמוע את אדמו"ר הזקן תוקע בשופר ונסע. זה מעשה מוזר מאוד. איזה מין דבר זה? שאלתי פעם את הרב שלי, הרב יואל כהן. אז הוא אמר לי, זה גמרא מפורשת. אומרת הגמרא, שכשרבי יהודה הנשיא, מחבר המשנה, נפטר, היה נפח, אני חושב נפח, שכששמע את הבשורה, עלה לגג, קפץ ומת. יצאה בת קול ואמרה, אשריך, אותו נפח, שאתה מוזמן לחיי העולם הבא. מה זאת אומרת אשריך? הוא התאבד. אם הוא הולך לרב, כבוד הרב, סליחה, אני יכול להתאבד, אני נורא עצוב. מה הרב היה אומר לו? קח כדור, זה סוג של כדור, תירגע, מה אתה להתאבד? לא. אומרת, הגמרא יצאה בת קול ואמרה לו, אתה מוזמן לעולם הבא. למה? כאשר אדם עושה מעשה באמת מתוך ויתור על עצמו, כי באמת התגלה אצלו משהו עצמי שקשור לקדוש ברוך הוא. אגב, מה המדד? איפה נדע איפה זה בא מתוך אינטרס? כאשר אתה מוותר על משהו, הוא ויתר על החיים שלו. הוא לא אמר לעצמו, טוב, אני אעשה פה איזושהי הנחה לעצמי, הוא לא עשה שום הנחה, הוא מת! הקדוש ברוך הוא מקבל את זה. אגב, בדורנו זה לא שייך. אז על מה הוא ויתר העגלון? מה הוא עם העגלון? הוא ויתר על השבת? מה הוא ויתר? זה שהמשיך לשבת על העגלה, זה הפך טבעו, הוא לא רצה את זה. זה מעורר בו חלחלה. אבל הוא היה מוכן לוותר על הדבר המהותי הזה שלו, זה באמת נגע לו. אנחנו אולי היינו עושים משחק, טוב, ניסע. לא, זה באמת נגע. ולמרות הקושי הוא עשה את זה. זה באמת עבודה של יחידי סגולה, זה לא שייך לכל אחד, אולי לאף אחד בדור הזה. אבל זה מראה, זה פנחס. מה אתה עושה? לאיפה אתה הולך? כל הרבנים לא מסכימים איתך. אתה יכול למות בגשם וברוח. והוא הולך. אמר הקדוש ברוך הוא, זה שפרס את המסגרת, אפרוץ בעבורו את המסגרת, אני אכופף את החוק בשבילו ואעשה אותו כהן. לכן הוא זכה לכך. אבל תגידו, אם זה באמת כל כך נכון, למה התורה לא ציוותה את זה? הרי למה לא הורו לו לעשות את מה שהוא עשה? כי מה שהוא עשה, להרוג את זמרי, כתוב שזה הלכה ואין מורים כן. זו הלכה ואין מורים כן. לא אומרים לך תהרוג. יש דברים שלא אומרים. למה התורה לא ציוותה את זה? אני חוזר שוב. זמרי בעל מדיינית. מה ההלכה? לבנות. אין הלכה. רשמית, אין הלכה. כתוב, קנאים פוגעים בו, אבל זו הלכה ואין מורים כן. לא אומרים. מי שיודע, הוא מרגיש צורך שיעשה את זה. למה התורה לא ציוותה את זה? שתצווה את זה. זו בדיוק הנקודה. יש דברים שאי אפשר לצוות. אתם זוכרים את המקרה המדהים שהיה ב-2006? גדוד של חיילי גולני כמדומני. עסק בפעילות מבצעית, נזרק רימון, ורועי קליין זינק על הרימון, החייל, הוא מסר את נפשו. גם בסיני, גם אין ספור מקרים, אבל זה המקרה... נתן המפורסם שקפץ על ה... נתן אלבז. נתן אלבז שקפץ על הרימון. כן. תגידו, אפשר לצוות על... סתם, בואו רגע נכנס שנייה רגע, בואו רגע נחדור לעומק הסיטואציה. אתה עומד אותו קדוש, אותו חייל, הוא רואה רימון נזרק. עכשיו צריכים רגע פריז על התמונה, מה עושים עכשיו? מישהו יכול לומר לו לקפוץ על הרימון? קפוץ על הרימון? אי אפשר לצוות דבר כזה. אם הוא היה תופס מחסה, היה פיצוץ וכמה היו נפגעים, אפשר לומר שהוא עשה מעשה לא נכון? מה פתאום? יש דבר שאי אפשר לומר אותו. אם זה לא מגיע מתוך תוכחה, אי אפשר לצוות את זה עליך. זה אינסטינקט של רגע, אתה אפילו לא מודע לזה שאתה עושה את זה. אבל זה עדיין החלטה. ובמה זה תלוי? בך. אני לא חושב שיש פה החלטה. מודעת, מושכלת. לא מודע. חד משמעית, זה לא מודע, זה דת מודע. זה הכי דת מודע שיש. זה כאילו משהו באופי של ה-DNA זה לא תלוי במסגרת שלך. כי הרי קליין, בברכה, הוא היה איש, כאילו אני הכרתי אותו. מה אתה אומר? בשלמות, כאילו, באדם מתוקן. ואז אתה מגיע, ואז הנשמה זועקת לך קפוץ על הרימון. אם אתה לא מתוקן, אתה לא יכול לעשות את המעשה. מה אתה אומר? בגלל שהוא מתוקן, הוא קופץ. אתה אומר שהפנימיות לא תמיד תקפוץ. צריכים באמת זה הבחינה של פנחס, הוא לוקח רומח, זה רמח איבריו, הוא מתוקן בצורת השלמות, רק שם הוא יכול לעשות את זה. על פי רוב, אדם שהמסגרת לא תאפשר לפנימיות לקפוץ, היא באמת לא תקפוץ, למרות שגם זה יכול להשתנות.
אבל אתם מבינים למה זו הלכה ואין מורים כן? ולמה פנחס פורץ את הגבולות? כי זה דבר שאי אפשר. אבא לא יכול לדרוש מהילד, תתפלל 5 שעות. זו לא דרישה שאפשר לדרוש אותה. אם הילד פתאום בא לו להתפלל 5 שעות, בשמחה רבה, אתה לא יכול לבקש את זה? אמרתי לכם פעם שהרבי התבטא ואמר שהרבי הרשע הקודם היה מצווה, חמי היה מבקש, אני מציע. אי אפשר לבקש מאדם, קח את המשפחה, סע לתאילנד, תפתח בית חב"ד. איך אפשר לבקש דבר כזה? זה כרוך בכל כך הרבה קשיים, רוחניים וגשמיים. אני מציע, אני חושב שזה לעניין, אתה מרגיש יכולת וצריך, תעשה את זה. פנחס פעל מתוך הקטע הכי פנימי, מעבר לכל מסגרת, ולכן הוא קיבל את השכר. אבל אתם אנשים נבונים. אז מיד צצה השאלה שגם התחלנו איתה. אז למה הוא עשה את זה? אם שום כלל מסגרתי לא דורש שתעשה את זה, מאיפה זה בא לו? מבפנים. מאיפה? מאיזו נקודה? מהקדושה שלו. מה בער בו? אהבת השם. אז הקדושה זה לאהבת השם. אהבת השם בערה בו, הוא לא יכול לשאת את זה. לא נסע את זה. מה יקרה אם הוא לא יעשה את אם זה? אני פתאום אני ככה מביט על ירון נניח, ידידי הטוב והאהוב, פתאום אהבת השם בוערת בי ואני מחליט שעכשיו צריכים להוריד לו 2 סטירות. לא. אני מחזיר. לא להוריד את זה. לא, אני שואל... זה משהו פנימי. אבל תראי איך את לא מקבלת את זה. את אומרת לי, מה זה שטויות אלה? הוא תקע פה רומח ביהודי, הוא הרג אותו. למה זה בסדר? מתי אהבת השם מתעתעת? היה שם חילול השם גדול ביותר, גם פגיעה קשה ביותר במשה רבנו, והיה צריך לתקן את חילול השם הזה על ידי קידוש שם חריג, לחלוטין. למה לקושש עצים בשבת זה בסדר? זה לא בסדר, הרגו אותו. אבל אז אמרנו שהוא עשה את זה על מנת... והרגו אותו. אבל באמת, מה המדד? איפה המדד? אין פה מטר. אמרו שלרבי היו 2 חסידים ושניהם הצטיינו בקבלת עול מוחלטת, אבל היה הבדל אחד ביניהם. שאחד מהם, אם היו צריכים לתת סתירה ליהודי, הוא היה מגיע ראשון. אם היו צריכים לחבק יהודי, השני היה מגיע ראשון. שניהם קנאים לדבר השם, רק זה בחיבוק וזה בסתירה. יש מדד אלוקי. לכל אחד מגיע... ואתה יודע שאנחנו חיים בדור שיש כל מיני קנאים שעושים מעשים כמו שקרה השבוע. אז אהבת השם בערה בליבם. איך את יודעת? איך אנחנו יודעים? בדיעבד. הנה התורה נותנת לך מדד לדעת, גם לעצמך וגם לשני. יש לכם עוד צ'אנס, אגב, אם שהוא רוצה להגיד משהו, מושיקו. השאלה אם ברגע שהקינה בוערת בבן אדם, הוא באיזשהו מקום, הקינה שלו, אני לא חושב שהוא חושב איזשהו משהו רצוי. השאלה אם כאילו אתה יכול לדעת את זה רק בדיעבד, איך בן אדם שנמצא עכשיו בתוך האטרף של הקינה שלו, יכול לדעת אם הקינה שלו הגיוני או הקינה שלו... שוב, מה המדד במשפט? מה המדד? לא יודע, נשאל. אני חושב. כן. הפסוק אומר, בקנו את קנאתי. המדד הוא אם זה הקנאה שלו ויש לו תועלת בזה, או שזה לא שייך אליו בכלל והוא עדיין מקנא להשם. מעניין, התקדמנו. מעניין. ואיך תדע אם זה אתה או לא אתה? מה יפה. הלכנו שלב קדימה. לפי מה שאתה יכול להרוויח או לא להרוויח. האם זה אינטרס שלך או לא יפה? ומה המדד לזה? שלפנחס לא היה מה להרוויח, היה לו רק להפסיד. על פניו. בסוף זה מגיע... הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר מעל הטבע, הוא לא תכנן את זה, אני עכשיו... אבל אתה יודע, קודם אמרתי שאם אני אסתור לירון והוא הכריז שהוא גם יחזיר לי, זאת אומרת, יכול להיות שהוא אכן יחזיר לי, אבל אני את שלי עשיתי. אתה צודק, אני רוצה אבל מדד למדד שלך. למה רק קנאה להשם ולא קנאה לכבוד של משה רבנו? היה פעם, אתה שומע? היה פעם חסיד שהגיע, אתם יודעים הרי שבכלל, בכל פעם שנהיה אחרי הסתלקות של רבי, וכשבא רבי חדש, לחסידים הזקנים קשה לפעמים לקבל אותו. הם כבר התרגלו למשהו הרבה מאוד שנים, וזה גם לא משחק, הם התקשרו אליו בנפש, פתאום מישהו אחר, וגם צעיר מהם. אז פעם שמעתי שהגיע חסיד צעיר להתוועדות של הרבי, וניסה לתפוס את מקומו. והיה שם חסיד מבוגר, שאמר לו, סליחה, זה המקום שלי. ואז הוא הוסיף ואמר, אותו איש מבוגר, אני מחכה להתוועדות של, ואז נקב בשמו של הרבי. שזה דבר שהוא לא מקובל. אז הצעיר הוריד לו סתירה. אבל אחרי הסתירה הוא נרתע. כי זה חסיד ישיש. זאת אומרת, האינסטינקט שלו הוריד סתירה, אבל אז הוא ניגש והתנה, סליחה. אז חייך אותו ישיש ואמר לו, זה בסדר. אני עשיתי מה שהייתי צריך לעשות, ואתה עשית מה שאתה הייתי צריך לעשות. זה בסדר גמור. כל אחד עשה את תפקידו.
אבל איפה יודעים שהקינה היא נכונה? התורה השבוע אומרת מדד מדהים, ובזה זה נפתח. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. בשביל מה כל המגילת יוחסין הזו? מה זה חשוב מי זה סבא שלו? מה זה משנה? זה בדיוק מה שהתורה רוצה לומר לך. זה בדיוק מה שהתורה רוצה לומר לך. הרי אם אתה בוחן את המעשה של פנחס, זה נראה מעשה אכזרי מאין כמוהו. לרצוח בן אדם, מה זה נראה? זה מעשה, צריך להיות או שוחט או מוהל או רוצח. אבל צריך לראות גם את התמונה בשלנו. ועדיין, שחטת פעם תרנגולת? אני פעם לקחתי סכין וניסיתי לנעוץ, קיבלנו עוף שלם, הוא היה בכיור. ואחרי שהוא נשחט והומלח מוכן לאכילה, עמד בכיור מוכן לבישול, ניסיתי לנעוץ בו את הסכין, לא הצלחתי, יש שם עצמות וזה נראה אמיתי. איך אפשר? אתה בוחן את המעשה של פנחס, אתה אומר, תשמע, הכל יפה, אבל בוא'נה, הוא תקע את אחר, איך אפשר? זה נראה אכזרי. זה מוצדק ועדיין אכזרי. ותראו כמה מדהים, הוא קיבל להיות כהן. אתם יודעים מה זה כהן? זה שמברך את עמו ישראל באהבה בכל בוקר. אתם יודעים שכתוב בהלכה שאם כהן... אבל נלחם במזג גם. שנייה אחת, אם כהן, זה משהו אחר. כתוב כי הם היו חולים הרבה. כתוב שאם כהן, זה הלכה. אם כהן שונא את אחת המתפללים, סכנה לו שיברך את הציבור. כהן הוא תכלית איש החסד. תומך ואורך לאיש חסידך. כהן זה איש החסד. אז פנחס עושה כאן מעשה של רצח, מוצדק ככל שיהיה, הוא מקבל להיות כהן. איפה מידה כנגד מידה? אומרת התורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. אוהב שלום רודף שלום. אתה יודע מי זה הסבא שלו? אהרון הכהן. אתה יודע מי זה אהרון הכהן? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. ולמה התורה אומרת את זה? שאתה יודע שגם הוא היה כזה. אהבת ישראל בערה בליבו. ומאהבתו הוא עשה את זה, וזה המדד. כאשר אתה בא לקנא את קנאת השם צבקות, אתה עושה את זה מאהבה אינסופית לכל יהודי? או שהכעס שלך, אפילו כעס מוצדק, העביר אותך על דעתך. תראה מה הוא עושה! תעצור, זה כבר קנאה, איך אמרת? זה כבר קנאה אישית שלך, כי לך זה מפריע. שב בצד. למה אתה מבדיל את זה כאהבה לעם ישראל ולא אהבה לקדוש ברוך הוא? למה אהרון מוגדר כאוהב ישראל ולא כאוהב השם? זה אהבה מאהבתו לשם. אז מה ההבדל? זה אותו דבר, לא? אז אני הייתי אומרת, אהבתו קודם כל לשם ולעם ישראל. קודם כל לשם. תלוי בזה. אם הוא לא אוהב את עם ישראל, הוא לא יכול לאהוב. למה? תראו, תקשיבי טוב. דווקא כאן אני לא מסכים איתך. ולמה? כי מי שיגיד, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. ובגלל אהבתי לקדוש ברוך הוא אני אוהב אותך. והוא עושה את ההקדמה הזו, אז תקשיבי. אז הוא רואה את השני עושה מעשה לא טוב, אז הוא אומר, הוא בוגד בקדוש ברוך הוא. ואני עכשיו אתנקם בו. עצור. אתה אוהב אותו? לכן דווקא פה חשוב היהודי. ברור שזה קשור אחד לשני. אהבת ישראל ואהבת השם, כמו שכתוב ביום יום, שאהבת ישראל ואהבת השם חד הם, אין ספק בכלל. אבל פה, באהרון הכהן, מה הדגש? אוהב שלום בין יהודים ורודף שלום. זה חשוב פה דווקא. כי מי שחושב שהוא בא בשם השם לעשות נזק ליהודי, הוא שקרן. אתה אוהב, אכפת לך, גם לבן שלך היית עושה את זה. אם לא, שב בצד. נקודה. זה המדד. זו קנאה אמיתית. לכן פנחס רצח מרוב אהבה. באמת אהבה גדולה. אהבה לכלל ישראל, כי פרצה מגפה, נהיה שם אסון, ופשוט מדאגה עמוקה וכנה עשה מה שעשה, ולכן נהיה כהן, וכהן הוא איש החסד. ולעומת זאת... אבל עדיין חשש ממנו שהוא לא יהיה המנהיג, כי הוא לא רצה שיהיה כזה מנהיג. נכון, בסדר, אין בעיה, כי מנהיג זה כבר פונקציה אחרת. מנהיג זה משהו אחר. כל פונקציה צריכה את ההגדרות הספציפיות שלה, זה עוד עניין. אפשר לומר שהוא גם בער מאהבה לזמרי עצמו? שהוא ידע שזה הדרך היחידה לתקן אותו? מן הסתם, זה גם כרוך בזה. אבל תראו את הניגודיות. זמרי, תראו כמה זה, שחור ולבן. זמרי, על פניו, איזה איש טוב הוא היה. הרי למה הוא עשה מה שהוא עשה? מה הסברנו בהתחלה? להגן על השבט שלו. להגן עליהם ממיתה. איזה יופי. איזו אהבת ישראל. זו התייפייפות. זו צביעות. זה יפים נפש מכוער. כי כשאתה רוצה לכבות שריפה, אתה לא עושה את זה עם נפט. ואם אתה עושה את זה עם נפט, אתה פושע. זה בדיוק, אבל בדיוק, התמונה ההופכית של
זה שמגיע הוא מתוך אהבה, עושה מעשה בלתי מקובל, וזה שמתוך התייפייפות, תשארו כמה הוא נחמד וכמה הוא הומני, עושה מעשה אכזריות כי הוא מזיק לעם ישראל, כי הוא פוגע בעם ישראל. לכן, זו התוצאה, זו הניגודיות, וזה השכר. ולכן הוא נהיה כהן. זה מדהים. כמה כשאתה קורא את זה על פניו, אתה יכול לפספס את זה. וכמה זה עמוק. וזה גם אקטואלי לימינו, כל אחד יחשוב לבד. כשאתה רואה מעשה קנאות, ממה זה הגיע? בוא ניקח את המקרה האחרון שקרה. שעשו מה שעשו. איזו אהבת ישראל יש פה? מה הועלת לעוד יהודי? מה עשית? נגיד שבאמת כאב לך נורא כל האירועים האחרונים, איזה אלמנט של אהבת יהודי יש פה? אהבה פנימית, בעצם. אתה רוצה להיות קנאי? סע לאיזה יישוב יהודי מוכה טילים, תחלק שם אוכל, תעשה שם פעילות שמחה, תחזק את עם ישראל. מדובר בילדים. אנחנו עכשיו עוסקים כאן בחינוך. מה צריכים להנחיל הלאה? כי יש אנשים שמתבלבלים ואומרים, רגע, זה טוב, זה רע? זה רע! כי זה מעשה אגואיסטי. זה כמו שמורה בא עצבני לכיתה. זה לא רק חמור, יש פה כל כך הרבה אגו. לא יהודי. זה מעשה לא יהודי. זה כמו שמורה בא לכיתה והוא נורא כועס. כי הוא בבוקר הוא רב עם אשתו. על מי הוא מוציא את הכעס? על ילדים. תגיד, איזה מורה טוב, תראה איך הוא מציב גבולות. הוא סתם עצבני, הוא צועק. אהבה מתבטאת גם כשאתה כועס, ובכך מודדים קנאה. צריכים לסיים. תראו כמה זה מדהים. בשבוע פרשת פנחס נולד הרבי הקודם, שהשבוע נחוג לו יום הולדת. והשבוע גם נחגוג את יום גאולתו ממאסר. ראו פלא, הרבי הקודם קינא את קנאת השם צבקות בעיבורה של רוסיה הקומוניסטית הסובייטית. אגב, הוא עצמו העיד על עצמו שהוא נולד בפרשת פנחס, ומעשיו מגבילים בדמיון לפנחס. פנחס הרי מסר את נפשו על מצווה שהיא לא כתובה. הרבי הקודם מסר את נפשו ברוסיה, אגב נפשו ונפשות חסידיו, על דברים שעל פניו לא נורא שלא היו. אז לא תטבול במקווה לפני התפילה. איפה כתוב בתורה שצריכים מקווה לפני התפילה? אין מה לדבר. חסידים מסרו את נפשם, לא יקום ולא יהיה. אז תשלח את הבן שלך לבית ספר קומוניסטי. איפה כתוב בתורה שאסור? בבית תגיד לו שהכל שקר. הרבי הקודם בפורים, שנת תרפ"ז, התוועד עם החסידים ואמר שהוא יודע שיש בקהל שוטרי חרש וזה לא מעניין אותו, ואם ישאלו אותו האם לשלוח את הילדים לבית ספר קומוניסטי או להשליחם לאש, הוא מציע להשליחם לאש, כמובן בצורה מטאפורית. בעקבות זה הוא נעצר ונידון למוות, ובניסי ניסים שוחרר. ואז תראו דבר מדהים, הוא שוחרר לגלות בקסטרמה, והתזמון של הסובייטים היה מדויק, אז הם ארגנו נסיעה לקסטרמה בשבת. עכשיו, מי שקרא את היומן, ועוד נקרא את היומן אולי ביום רביעי בעזרת השם, מי שקרא את היומן של המאסר, מבין את הגהנום שהוא חווה שם, היה מצפה שהרבי הקודם ייקח את התיקים וירוץ לרכבת. מה זה חשוב, שבת, לא שבת? כל שנייה שאתה פה, ואתה חי, זה נס, זה פיקוח נפש. אפשר למצוא 1001 היתרים לנסוע בשבת, זה גם רכבת. כבר דיברנו פעם באחד השבתות שנסיעה ברכבת של גוי בשבת, זה בכלל לא בעיה, כי אתה הרי לא תופס שום משקל ביחס לרכבת, והנהג הוא גוי, אפשר למצוא 1,000,001 היתרים. והרבי הקודם יושב בכלא הנורא ביותר, שפולרקה. רק השם מטיל את אימתו על התושבים. נידון למוות, ניצל בנס. כבר אני עונה לכם. ניצל בנס, מציעים לו לנסוע, והוא מודיע לסובייטים, חברים יקרים, חברים הסובייטים, אני בשבת לא נוסע. מה? למה? מי? איפה? אני בשבת לא נוסע. תודה. והם חשקו שיניים, והוא נסע אחרי שבת. זה פנחס. לא רק מה שכתוב. מה יש בין השורות? קנאת השם, אני רוצה שיהודים בכל מקום ידעו. אני שלחתי חסידים במסירות נפש לפתוח עוד חיידר, עוד בית ספר. אני אסע בשבת, אני אמסור את הנפש ולא אסע בשבת. למען כולם ידעו וילמדו ויהיה קידוש השם. מה, המפעל הזה של השלוחים, זה לא היה של הרבי? המפעל הנוכחי זה של הרבי, הניצנים שלו נטע הרבי הקודם, ושולחו חסידים לכל מקום ברוסיה, שיפתחו חיידר, יפתחו מקווה, במסירות נפש. הרבה מאוד חסידים נותרו עד היום בערבות הקרח של רוסיה, ובמקום קבורתם לא נותר.
זה מסירות נפש, זה קנאת השם מאהבת יהודים. מה אתה שולח יהודים למות? השם ישמור, שישארו בבית. ברגע ששמו של הקדוש ברוך הוא נפגם מאהבת השם, לא עושים חשבון. השבוע ביום חמישי לא נאמר תחנון בתפילה, למי שזה משמח אותם. בגלל שבאמת, בזכות התפיסה הזו של קנאת השם מתוך אהבת יהודים, אפשר לומר, כמו שאת אמרת יפה, בזכות זה מפעל השליחות והפעילות חובקת העולם והאהבה לכל יהודי שהרבי הנחיל, החל אז. סיפר לי הרב שלי, הרב יואל כהן, שפעם יצאה חוברת נגד הרבי בניו יורק, כמה קנאים שלא אהבו את ההנהגה שלו, עכשיו הם טענו שהרבי לא יכול לפסוק הלכה לעולם, כי מאהבתו לכל יהודי הוא משוחד. ככה הם כתבו. וכיוון שהוא משוחד, אין לו זכות לפסוק פסק. ברוך השם, איך אומרים, שאלו החשדות. השם יעזור שבזכות קנאותו הבלתי מתפשרת להשם, איך אמרת יפה, בקנו את קנאתי של הרבי הקודם, בזכותו של פנחס, שהרי פנחס זה אליהו, נתבשר מהרה על ידי אליהו הנביא, מבשר הגאולה, על בואה של הגאולה האמיתית והשלימה, ואין ספק שכל אחד ואחת מכם שעשו מאמץ, ובאו לשיעור, ישבו כאן כמעט שעה להקשיב, שזה במושגים של היום, בהפרעת קשב הכללית זה כמעט בלתי נתפס, אין ספק שהחשתם את בואו. יישר כוח לכם.